ברוכים הבאים לשיעור על מזמור כ"ט. מזמור כ"ט מתאר את העלייה למקדש, העלייה למפגש עם השם כביכול, והופעת השם בהיכלו וברכתו לעם ישראל. המזמור מתחלק לשלושה חלקים. שני הפסוקים הראשונים מתארים את ההזמנה להלל את השם, להלל להשם. ארבע פעמים מופיע המושג השם. שלוש פעמים ההזמנה הוו. הוו להשם בני אלים, הוו להשם כבוד ועוז, הוו להשם כבוד שמו, השתחוו להשם בהדרת קודש. זו הפתיחה, בואו בני אלים החזקים, תבואו ולהשתחוות להשם בהדרת קודשו, בבית המקדש ובאווירה של הדרת קודש. והנה השם מופיע בקול. שבע פעמים מופיע המושג קול, ועשר פעמים השם השם בחלק האמצעי, מפסוק ג' עד פסוק ט'. והנה אנחנו שומעים את כל השם על המים, אל הכבוד הרעים, השם על מים רבים. ואנחנו שומרים את כל השם, כל הזמן כל השם. כל השם שובר ארזים, וישבר השם את ארזי הלבנון, והעולם רוקד איתו, וירקידם כמו עגל לבנון וסריון כמו בן רעמים. ויש להבות אש, כל השם חוצב להבות אש, כל השם יכיל מדבר, יכיל השם מדבר קדש, ובהיכל שלו כולו אומר כבוד. ככה מסתיים החלק השני. עשר פעמים שם השם, שבע פעמים המושג קול. החלק האחרון חותם, שוב בשני פסוקים, וגם פה ארבע פעמים שם השם. השם למבול ישב, וישב השם מלך לעולם, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. החלק הזה מסתיים עם הברכה שיוצאת מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל כאילו יש מבול, תקופת נוח, אבל עם ישראל שורד את המהומה הזאת, את התוהו ובוהו, והשם הוא מלך לעולם ונותן לעמו ברכה, מברך את עמו בעוז, ויברך את עמו ושלום. זה אלה שלושת חלקי המזמור. וחז"ל אמרו מאוד יפה שהיסוד של תפילת העמידה מבוסס על המזמור הזה. 18 פעמים מופיע שם השם כנגד 18 ברכות שאנחנו עומדים מול השם בתפילה. ובשבת יש 7 ברכות בלבד בתפילת העמידה, 7 פעמים מופיע המושג קול, 7 פעמים, 7 ברכות כנגד 7 פעמים קול במזמור כ"ט. חז"ל הבינו אם כך שהאינטנסיביות הזאת של המפגש עם השם ולשמוע את קול השם במזמור זה, היא באמת היסוד לחוויה של עמידה מול השם וחשיפה מולו. שלושת החלקים גם מקבילים לתפילת העמידה. בהתחלה אתה ניגש כמו עבד שפונה ומסדר את שפחו, הוו להשם, הוו להשם, הוו להשם, והשתחוו להשם בהדרת קודש. באמצע יש את המפגש, את ההתגלות לכל פרטיה, ובסוף יש את הברכה שקיבל פרס מרבו ונפטר והולך לו, והוא לוקח את הברכה, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, ויוצא עם הברכה לדרכו. אם כך, ההשוואה לתפילה מאוד מתאים, וזה העולם הרוחני של המזמור הזה. הוא פותח במושג של כבוד ועוז, הוו לשם כבוד ועוז בפסוק א', ועוד פעם כבוד שמו אל הכבוד הרעים, והוא מסתיים במושג של כבוד ועוז. ובהיכלו כולו אומר כבוד, סוף החלק השני, פסוק ט', ועוז, בשורה התחתונה, השם עוז לעמו ייתן, ויברך את עמו בשלום. הבאנו להשם כבוד ועוז, ואנחנו יוצאים מהיכלו עם התחושה שזכינו לכבוד ועוז. מה שהבאנו לו כבוד ועוז, עם זה אנחנו חוזרים הביתה ועם הברכה מהשם. כפי שאמרתי בקריאת המזמור קודם, יש הרבה מושגים שחוזרים על עצמם, של שובר וישבר, לבנון, יכיל, מדבר וכולי, והחזרה הזאת היא נהפכת לעין אווירה פיוטית והרמונית. הכל מושלם, הכל זורם, הכל אחיד והרמוני. זאת החוויה של המזמור הזה, שהכבוד בבית השם.
נראה עכשיו איך מזמור זה מתחבר לקודמו. המזמור הקודם כ"ח חתם בשני הפסוקים האחרונים שלו במושג של השם עוז למו, הושיע את עמך וברך את נחלתך ורם ונשם עד העולם. המושג השם עוז למו, לקדוש ברוך הוא יש עוז, בעצם צריך להיות השם עוז לו. והמפרשים מסבירים שלמו זה צורה פיוטית שמופיעה שם. ולמה דווקא שם להחליף את הלמד וו לא בלמו לא מפורש. אם נראה את סוף מזמור כ"ח מול סוף מזמור כ"ט, הדברים מפורשים ועוד הוכחה לפרשנות ההקשרית. מזמור כ"ט חותם השם עוז לעמו ייתן. לא רק המשורר בצורה פרטית, אלא כל עם ישראל, כפי שכבר מזמור כ"ח ביקש, הושיע את עמך וברך את נחלתך. גם מזמור כ"ט נותן את העוז הזה שהוא נמצא להשם, השם עוז למו, השם עוז לו, ומסביר את זה, השם אנא תיתן את העוז שלך לעמו, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. ובכן, שלוש ארבעת המושגים של עוז, השם עוז, עם וברכה, מפסוק, ממזמור כ"ח, סוף מזמור כ"ח, באים פה לצורה משודרגת, להשם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. ההופעה שאנחנו ראינו אותה במזמור כ"ט, של כל השם על מים, ואל הכבוד הראים, השם על מים רבים, מופיע בניסוחים של ספר יחזקאל בסוף, התגלות השם במקדש, והנה כבוד אלוקי ישראל בא מדרך הקדים, וקולו ככל מים רבים, והארץ העירה מכבודו. המושגים של ההתגלות בנבואה של יחזקאל, בגלות וחזרה לארץ ישראל, משתקפים במזמורנו, והשם מתגלה לנו בקולו על המים, אל הכבוד מופיע לנו ומברך אותנו. זה אם כן המפגש הגדול, הרונדבו, באים להשם והשם מברך אותנו של מזמור כ"ט, השיא של התהליך הזה שעומד בציר במרכז של המעגל השלישי כולו.